דנה, שלום. שלום רפי, ערב טוב. תסביר לי בדיוק איפה מצאת את הספרים האלה? אנחנו נסענו לטיול בר מצווה עם הבן שלי, וביום האחרון רצינו לקנות כמה מזכרות להביא לארץ, ונכנסנו פשוט ברחוב הראשי לאחד החנויות של המזכרות. לפתע ראיתי את הספרים בין כל הקוסמטיקה משושנים וכל הספרים הרגילים. כמה עולה אגב כוס היטלר שכזה? 6 לבה. שמה זה? במחיר שלנו 15 שקלים. ומה, מן הסתם נעתקו המילים עם פיך או אז כשבוא להגיד, לברר? קודם כל צילמתי את זה במיידי, ואחר כך ניגשתי לחנות. אני הייתי בחנות רק אני, הבן שלי ושני המוכרים. ניגשתי לאחד המוכרים ואמרתי לו, תגיד לי, מותר בבולגריה למכור דבר כזה? למה? אז הוא אומר, מה הבעיה? היטלר זה טוב. בחצי מין חיוך מתנשא כזה. הגבת או ככה העדפת לעזוב את זה? הייתי פשוט בהלם מהתגובה שלו, קודם כל מעצם ההימצאות הספלים האלה וגם כמובן מהתגובה שלו. ויצאנו מהחנות, זזנו כמה מטרים משם, אחר כך הבן שלי אומר אולי נצלם את החנות, אז צילמתי גם את החנות, הלכנו להסתובב בהמשך בעוד חנויות מזכרות, וראיתי בכל חנות שנייה שם את זה, מוכרים. כן, כנראה זה הולך, את יודעת, אם יש 6-7 חנויות שמוכרות את זה, כנראה יש גם מי שקונה לצערנו. כן, קרוב לוודאי שיש אנשים שקונים, אבל בחיים, אני מטיילת הרבה באירופה, ובחיים לא נתקלתי בדבר כזה בחנויות מזכרות. לא בחנויות מזכרות, לא בשווקים, לא בכל מקום אחר. טוב, כתב לנו איזה, אני מתאר לעצמי בשביל לשתף, לא יודע אם יש לנו באמת מה לעשות עם זה, או אולי את חושבת אחרת. אני חושבת שחייבים לדעת שנאו-נאציזם קיים, חי וקיים, ואנחנו צריכים איכשהו לפעול כנגד זה. זה לא מכוון רק נגדנו הישראלים, אלא נגד כל מי שנלחם במלחמת העולם השנייה, זהו, אולי יש משהו לעשות עם זה. טוב, בכל מקרה תודה כמובן שכתבת לנו, לעמוד הפייסבוק שלנו, ז'אנה קושניר. תודה. בבקשה, ערב טוב. אחרי סוף שבוע והחורף.